היי, שמי איציק מחברת WebXP. אני אראה לכם איך מייצרים wireframe. wireframe זה בעצם חלק מתהליך של אפיון אתר, אבל לפני בכלל שאתם רוצים לייצר את הדבר הזה, אתם צריכים להבין איזה אתר אתם הולכים לבנות, על מה האתר הזה בכלל, איזה שירותים הוא מציע ללקוחות, בעצם על מנת שתדעו איך לאפיין. האפיון אתרים, ה-wireframe בעצם נועד שתבנו אלמנטים על גבי דף, וכיצד בסוף האתר ייראה. למשל, אנחנו רוצים שהחלק העליון יהיה לו סליידר, בהמשך יהיו שירותים מסוימים, הודות, צור קשר וכו' וכו'. אז איך בעצם אנחנו בכלל יודעים על מה האתר הולך להיות, מי קהל היעד וכו', אז זה כבר נושא בפני עצמו, אבל הייתי מתחיל קודם עם סיעור מוחות מול הלקוח עצמו, כי הלקוח מבין יותר מכולם מי הקהל היעד שלו, מי הלקוחות, אלה מוצרים הוא מוכר וכו'. טוב, אז בואו ונאמר, אנחנו מאפיינים אתר, נאמר לציוד טמבוריה, בוא נגיד סוג של טמבוריה שמוכר צבע, מגליחות וכו' וכו'. אז דבר ראשון, באתר כזה הייתי עושה איזה סוג של סליידר, שלסליידר הזה היה מציג כל מיני מבצעים, אוקיי? אז אני עושה סליידר של מבצעים. עכשיו, הכלי הזה שאני משתמש פה נקרא פיגמה, זה בעצם כלי בדרך כלל של מעצבים, עושים פה המון דברים, זה כלי חינמי, אבל כן יש פרימיום, לפי דעתי אם עושים מעל 3 עמודים. תמיד אפשר לפתוח עוד יוזרים וכאלה. אז זה סליידר של מבצעים, קבענו. עכשיו הייתי רוצה שבלי שום קשר לסליידר של המבצעים, קודם כל יהיה תפריט. אז את התפריט אני עושה בצורה הזאת, ואני מאפיין למשל, אני רושם שיהיה דף הבית, כמובן שהדבר הזה יכול להשתנות, כי זה צריך להיות גם בכפוף למקדם אתרים, ל-SEO, שהולכים להבין מה יהיה פה. אז חנות מוצרים, פה יכול להיות הודות, צור קשר. בגלל שיש קצת כרגע, אז אני שם את זה פשוט באמצע, שיראה יותר נורמלי, פחות או יותר, כן. אחרי שעשינו את הדבר הזה, הייתי רוצה בעצם שיהיה פה מוצרים. בדרך כלל באתרים האלה יש את המבצעים, ויש גם מוצרים, כל מיני מוצרים, כל מיני קטגוריות, אוקיי? אז בואו ונאמר, והקטגוריה הראשונה זה מגדחות. הייתי רוצה שזה קצת יהיה יותר גדול. וכאן בעצם המוצרים יוצגו. קצת גדול מדי, אז טיפה מקטינים. כל אחד יכול לעשות את זה, אתם לא חייבים להיות מעצבים, זה מאוד פשוט, יש כאלה אפילו עושים את זה בדף, ממש לוקחים דף ועט ומציירים את זה, שזה גם בסדר. אז עכשיו הייתי רוצה בעצם שהאתר יהיה בנוי מריבועים כאלה של כל מיני קטגוריות, אז מה שאני עושה אני פשוט מעתיק, פה למשל יהיה מודש בטמבוריה, למשל, לא יודע, מברגים, סתם דוגמה. אז לוקח את כל 4 האלה, עושה קופי, פייסט, ומדביק את זה, אוקיי? בואו נעשה 3 כאלה, בינתיים, בואו נרשום צבעים, צבעי קיר, אוקיי? בואו קצת ניישר פה את הדברים. מעולה. אוקיי. ועכשיו, אחרי שעשינו בעצם את הקטגוריות האלה, עכשיו חשוב לציין, מה שאני עושה כרגע זה ממש שטחי, זאת אומרת, התהליך הזה חייב להיעשות עם מחשבה מאוד עמוקה
על מנת, אחרי שאתם מבינים את הלקוחות, את קהל היעד, את הרצון של הלקוחות, את האינטנט, רק אז אתם מתחילים את התהליך הזה, כדי לנסות להביא בעצם את התוצאה הכי טובה מבחינת חוויית המשתמש קודם כל ללקוח, כי פה אנחנו עושים בעצם חוויית משתמש, אנחנו לא מתעסקים כרגע עם איזה תמונה נמצאת פה, איך זה ייראה וכו'. נטו האפיון, הגריד, המבנה עצמו. אז זה תהליך מאוד מאוד חשוב, אני עושה אותו כרגע מאוד מהר ולא, כנראה לא הכי מדויק, כי אני סתם עושה את זה כרגע, אין בלי שום מטרה, רק להראות לכם את הדרך. אז חשוב שמהצד שלכם כשאתם עושים את זה, תחשבו על כל צעד וצעד שאתם עושים, אוקיי? אז בואו נאמר עשינו את החלק של הקטגוריות, יש פה סליידר של מבצעים, אז כאן כמובן יש את הפוטר, אוקיי? הפוטר של האתר, בדרך כלל זה משהו כזה, פה יש גם סוג של זכויות יוצרים כזה קטן, בצורה הזאתי, כאן אני יכול לקבוע למשל, שאני רוצה שיהיה טופס צור קשר, אוקיי? אז בואו נראה רגע, ניקח את זה, עדיין נעשה פה סוג של כזה, רגע, עושה אותו לבן, עושה לו קצת סטרוק, בואו נעשה לו קצת צוות מעוגלים, פשוט נשכפל אותו. אפשר לעשות את זה בצורה הזאת, אפשר בצורה הזאת. אוקיי. דן. אז פה זה יהיה שם. אז זה יהיה טלפון. אפשר כמובן להוסיף מייל וכולי, כל אחד והמטרות שלו. אם יש לכם ניוזלטר, אתם שולחים ניוזלטר ללקוחות וכאלה, אז חשוב בעצם שיהיה גם מייל. הטופס צור קשר, ופה בדרך כלל יש כל מיני לינקים, למשל דף הבית, כל מיני לינקים בעצם. אוקיי, בוא נעשה את זה פשוט ככה. אופס. מה שרציתי, טוב. הוא מתעקש איתי קצת, אז נלך בדרך הזאת. וכן הלאה. זה אתם יכולים גם לעשות, יש כאלה עושים את זה בצורה הזאת פשוט. כאן או כאן, זה לא כל כך משנה כרגע, זה רק לדוגמה, אתם יכולים לשחק עם זה איך שבא לכם, על פי אפיון שלכם, שוב זה רק דוגמה. כאן זכויות יוצרים, ויש לנו בעצם סוג של אתר, אוקיי? עכשיו תמיד אני יכול להוסיף עוד דברים, כמובן, לא יודע, בואו ונגיד פה, אנחנו עושים סליידר נוסף, או באנר, אוקיי, באנר מבצע נוסף. ואז כאן מאמרים מקצועיים אפשר לעשות פה באזור הזה, נוריד את זה קצת למטה עוד קצת, ואז נגיד אתם יכולים לעשות אפילו, לא יודע, עיגול, בדרך כלל לא הייתי משתמש בעיגולים למאמרים, אבל סתם זה בשביל הדוגמה. או נגיד, אתם יודעים מה, פה בוא נקרא לזה הצוות שלנו.
בעצם זה יותר הגיוני לעיגולים. אוקיי, אז פשוט קצת מוסיף לו אולי סטרוק, יש לנו קצת פונטר גוון. כן, לא כזה מדויק, אבל בסדר, אחלה דוגמה. אז כמו שאתם רואים, יש לנו ממש אפיון של אתר, אוקיי? זה נקרא wireframe, אתם יכולים לעשות את זה בפיגמה, אתם יכולים לעשות את זה בצייר, איפה שנוח לכם בתכלס, אבל שוב, הכי חשוב זה להבין את הלקוח, להבין את קהל היעד, להבין את המוצרים, לעשות חקר המתחרים, ורק אז אתם ניגשים לבנות את ה-wireframe בצורה נכונה.